ברוכים הבאים לתנועת הימין האמיתי, שמי חיים בן פסח. תוכנית זו מוקדשת לעילוי נשמת שמחה בת שלמה. הערב רב, כל האנשים ששונאים את התנועה שלנו, תנועת הימין האמיתי, תמיד אומרים שאנחנו מטורפים, כי אנחנו אומרים שישראל חייבת להחזיק ביהודה ושומרון ועזה ורמת הגולן וירושלים, זאת אומרת ארץ ישראל השלמה. וכל אנשי הערב רב, זה כולל גם את השמאל המוצהר וגם את הימין המזויף, אומרים שזה מטורף, שזוהי עמדה מטורפת. אז השאלה היא, מי באמת מטורפים? מי באמת השפויים ומי באמת המטורפים? אנו מתנועת הימין אמיתי, ואתם רואים על הרקע מאחוריי, אתם רואים פה את הפורום של תנועת הימין אמיתי, זה מה שאתם רואים מאחוריי כאן במסך. האם אנחנו המטורפים או השפויים בוויכוח הזה? האם אנחנו צודקים או האם הליכוד וישראל ביתנו והבג"ץ, אלופי צה"ל, התשקורת, ש"ס, הממלכתים, כל האנשים האלה, האם הם צודקים כשהם אומרים שישראל חייבת לוותר, חייבת להתקפל, חייבת לברוח, חייבת לסגת? או האם אנחנו צודקים? והשאלה היא, האם ישראל גדולה מדי, כמו שהערב רב, זאת אומרת הימין המזויף והשמאל המוצהר וכל המפלגות מהממסד, הם טוענים שישראל גדולה מדי, ואנו טוענים שישראל דווקא קטנה מדי. מי צודק? קודם כל צריך להבין מהי הפרופורציה, מה היחס האמיתי במפה של המזרח התיכון. יש לערבים המוסלמים הנאצים פי 600 מהאדמה שיש למדינת ישראל וליהודים. יש לערבים פי 600 ממה שיש ליהודים. וכל העולם האנטישמי וכל היהודונים מהערב רב, כולל הימין המזויף, כולל הליכוד, ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן, ביבי נתניהו, אלופי צה"ל, כולם אומרים שכשיש לערבים פי 600 ממה שיש ליהודים, שהיהודים הם שצריכים למסור, לוותר, לסגת מהאדמה הקטנה שיש לישראל. אז מי שפוי פה ומי מטורף? יש לערבים 22 מדינות, רוב רובן מדינות גדולות, עם המון נפט, שמקיפות את מדינת ישראל הקטנטונת. וכולם אומרים שלא המדינות העצומות הערביות צריכות לוותר, אלא ישראל הקטנטונת היא שצריכה לוותר. אז מי שפוי ומי מטורף? אני שואל אתכם. יש למוסלמים, כי זה באמת, בסך הכל זה באמת מלחמה בין האסלאם לבין היהדות. זה מה שבאמת קורה כאן, למרות שרוב היהודים לא מכירים בעובדה הזאת, כל הערבים מבינים את זה, כל העולם מבין את זה, רק היהודים לא מבינים את זה. אבל יש למוסלמים 66 מדינות בעולם, יש 66 מדינות מוסלמיות בעולם. יש ליהודים מדינה קטנטונת יחידה, מדינה אחת קטנטונת. וכל העולם דורש מהמדינה הקטנטונת היהודית הזאת לוותר לעולם המוסלמי הענקי, העצום, עם 66 מדינות מוסלמיות. אנו צריכים לוותר על המעט מאוד שיש לנו לעולם הערבי הענקי
ולעולם המוסלמי הענקי. אז אני שואל אתכם, זה צדק? זה מוסרי? זה שפוי? מה ביבי נתניהו, אביגדור ליברמן וכל אנשי הימין המזויף, מה הם עושים לנו כשהם אומרים שהם מוכנים להתקפל ללחץ של ברק חוסיין, אובמה ושל כל האנטישמים ליצור מדינה פלסטינית כביכול, למרות שמעולם בהיסטוריה לא היה ולא נברא עם פלסטיני. כל זה שקר ערבי גמור. מעולם לא היה עם פלסטיני, לא הייתה מדינה פלסטינית, בכלל לא היה דבר כזה. והערבים בעצמם תמיד אמרו את זה עד שנות ה-60 של המאה הקודמת למניינם. אז כשביבי, ליברמן, ש"ס, הבית היהודוני וכל אנשי הערב רב אומרים שצריך ליצור מדינה פלסטינית כביכול, מה הם באמת מציעים? הם מציעים שישראל תחזור לגבולות טרום מלחמת ששת הימים, גבולות של רק 10 קילומטרים. ישראל תהיה בגבולות של 10 קילומטרים. אתם מבינים את הסכנה ההתאבדותית במהלך כזה? אבל הם חייבים להיות צודקים, כי הרי כל הפרופסורים, כל המומחים, כל האלופים, כל הפוליטיקאים, כל שוטפי הבג"ץ, כל העיתונאים, כל הפרשנים אומרים שזה מה שאנחנו צריכים לעשות. הרי העולם לוחץ עלינו מה לעשות. רק אנחנו אומרים שזוהי התאבדות לאומית. דרך אגב, בעבר הלא כל כך רחוק, כולם אמרו מה שהימין אמיתי אומר עכשיו. פעם אפילו השמאל אמר שזה התאבדות לאומית ליצור מדינה פלסטינית. גולדה מאיר, הסוציאליסטית השמאלנית, אמרה שצריך להיות בוגד כדי להציע שישראל תחזור לגבולות טרום מלחמת ששת הימים. והיא אמרה, גולדה מאיר אמרה שאין עם פלסטיני, כשדיברו על עם פלסטיני כולם התכוונו ליהודים. היהודים נקראו פלסטינים פעם, למרות שגם זה לא נכון היסטורית. אנחנו, אין פלסטינים, זו מילה רומית מתועבת ואין דבר כזה. אבל כשדיברו על פלסטינים או פלסטין או עם פלסטיני, כשדיברו על זה עד לפני 40 או 45 שנים, תמיד התכוונו ליהודים דווקא, כי הערבים תמיד אמרו שאין דבר כזה. אז גולדה מאיר תמיד אמרה שאין אפשרות לעשות נסיגה כזאת, אין אפשרות ליצור מדינה פלסטינית. גולדה מאיר אמרה את זה. יצחק רבין אמר את זה. אפילו אחרי חתימת הסכמי אוסלו, יצחק רבין ושמעון פרסקי, שני הבוגדים האלה, הבטיחו שהסכמי אוסלו לא יובילו למדינה פלסטינית. אמרו שהם מתנגדים למדינה עצמאית ביהודה ושומרון. אמרו שזה רק אוטונומיה. הסכמי אוסלו היה הסכם על אוטונומיה ערבית, לא על ריבונות ולא על מדינה עצמאית. הבטיחו שלא יהיה מדינה עצמאית. כי אז לפני רק 15 שנה אפילו השמאל התנגד למדינה פלסטינית. אפילו השמאל אמר שזה התאבדות לאומית. אפילו השמאל אמר שאסור לדבר בכלל על נסיגה לגבולות אושוויץ. אבא אבן השמאלני הקיצוני שהיה שר החוץ במפלגת העבודה, ומפלגת העבודה דחתה אותו כשהוא רצה להיות ראש ממשלה, כי אמרו שהוא יותר מדי שמאלני אפילו בשביל מפלגת עבודה. והשמאלני הקיצוני הזה, אבא אבן, אמר שגבולות טרום מלחמת ששת הימים, הגבולות שביבי וליברמן וש"ס וכל הפוליטיקאים
המושחתים של ישראל רוצים להחזיר אותנו לגבולות האלה. הגבולות האלה הם גבולות אושוויץ. זה מה שאבא אבן השמאלני הקיצוני אמר פעם. אבל עכשיו כל הפוליטיקאים וכל המומחים וכל אלופי צה"ל שפעם אמרו שזה התאבדות, עכשיו אומרים לנו שאנחנו חייבים לעשות את ההתאבדות. מה שהם בעצמם אמרו במשך כל השנים שזו התאבדות. כשהם אמרו לנו שזו התאבדות לפני 40, לפני 30, לפני 15 שנה, אז הם אמרו אמת. אתם חושבים שישראל יכולה לשרוד בגבולות של רק 10 קילומטרים כשהיא מוקפת על ידי מאות מיליוני ערבים שרוצים להשמיד אותנו? אתם לא מבינים מה העולם הערבי והמוסלמי, מה הם יעשו מיד אם אנחנו נהיה בגבולות אושוויץ כאלה? אם אתם מסכימים שצריך מדינה פלסטינית, צריך לוותר על ירושלים, צריך לוותר על יהודה ושומרון, צריך לתת לערבים המוסלמים הנאצים, המחבלים, המרצחים של אש"ף ופתח וחמאס, צריך לתת להם להשתלט על כל המולדת ההיסטורית של עם ישראל, כי יהודה ושומרון זה באמת המולדת. זה באמת הלב של העם היהודי, היסטורית, מוסרית. אם אתם חושבים שזה מה שצריך לעשות, צריך לוותר, צריך לתת להם את הכל, צריך להתקפל. צריך לעשות מה שכל האנטישמים דורשים וכל היהודונים דורשים. צריך לעשות את זה. אם אתם חושבים ככה, אז הימין האמיתי זה לא בשבילכם. אבל אם אתם מבינים שזה באמת טירוף, אם אתם מבינים מה שגולדה מאיר ואבא אבן ודוד בן גוריון וכל השמאלנים, יצחק רבין, שמעון פרסקי, כולם אמרו שזו התאבדות פעם. רק לפני 15 שנה אמרו שזו התאבדות. עכשיו זה לא התאבדות? כמובן שזה התאבדות. אם אתם מבינים שזה טירוף, אם אתם לא רוצים לוותר על ירושלים, לא רוצים לוותר על לב ליבה של ארץ ישראל ביהודה ושומרון, לא רוצים לגרש את האחים שלנו, הגיבורים של יהודה ושומרון, לא רוצים לעשות פשע בלתי נסלח, כי הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לשחרר את ארץ ישראל השלמה, והוא יעניש אותנו רחמנא ליצלן אם נמשיך לסגת מארצו, שהוא דורש שאנחנו ניישב ונשחרר את כל ארץ ישראל. ואם אנחנו נעשה את הפשע הזה, אם אנחנו נעשה את הדבר האיום והנורא הזה, הזוועה הזאת, זוהי התאבדות. אם אתם חושבים ככה, אם אתם לפחות חוששים, אז כדאי לכם להצטרף לתנועת הימין אמיתי. אם אתם מסכימים, אם אתם לא מסכימים, אתם מוזמנים להצטרף אלינו. יש לנו גם שמאלנים בפורום שלנו, כי אנחנו מעודדים ויכוח על זה. יש לנו הרבה ויכוחים, ואתם מוזמנים להצטרף אם אתם רוצים. הפורום המרתק שלנו. אתם צריכים בסוף להכריע. כי אנחנו מתכוונים להתנגד לנסיגה הזאת. מתכוונים לעודד את הגיבורים ביהודה ושומרון שרוצים לחסום את זה בגופם. כשיבואו לגרש אותם מאדמתם, יהיו יהודים בעזרת השם שיתנגדו בגופם. ואנו מהימין אמיתי, אנו רוצים לגבות אותם, אנו רוצים לתמוך בהם, וגם אתם צריכים לתמוך בהם אם אתם רוצים לשרוד. אז אנא הצטרפו לתנועה שלנו, אנא הצטרפו לפורום המרתק שלנו.